גבירותיי ורבותיי, איזו התרגשות. המנון התקווה בקטר דוחה עם אלכס שטילוב במקום הראשון. אני מתרגש, אין ספק. איזה יופי. איזה יופי. והנה דגל ישראל, צבעי כחול לבן, כאן במקום המיוחד הזה. איזה יופי, איזה ספורטאי ענק, אלכס שטילוב. ארץ ציון, ירושלים, להיות עם חופשי בארצנו, ארץ ציון, ירושלים. בראבו, אלכס שטילוב.